ערב טוב, שלום לכולם, ברוכים הבאים. נפגשים בשעה טובה לשיעור תורה. היום יש לנו סוג של הפתעה. בעקבות המלצה מאוד מצוינת של אבא שלי היקר, אנחנו נביא היום, בעזרת השם, את הפיוט המיוחד של ישן אל תרדם, שזה אחד הפיוטים שבפתיחת הסליחות, ורבי יהודה הלוי עם הפיוטים באמת כל השירים והדברים המיוחדים שהוא כתב. אז זה יהיה מסע מרתק. כל מילה וכל פסוק אצלו זה הכל לקוח מהתנ"ך ופסוקים מהתנ"ך, ושזור בצורה ביד אומן באמת מיוחדת. אז נצא לדרך בעזרת השם. השיעור מוקדש לעילוי נשמת רב סרן שלומי כהן, רב סרן רז פרץ וסמ"ר רועי וולף, הגיבורים שלנו. ואני רוצה להקדיש במיוחד את השיעור היום למשה לוי בן דוד, משה היקר, חבר קהילה, שאיש חסד, ובאמת שהשם ישלח לו רפואה שלמה, ולמשה הדדי בן יוליה, גם כן חבר טוב, שיהיה לו באמת רפואה טובה ושלמה, ויחזרו הביתה לחיק משפחותיהם וימשיכו בעבודת השם בשמחה בעזרת השם. שיהיה באמת כל מה שנעשה לעילוי נשמת כל הנופלים והנופלות, גיבורי ישראל, להשבת החטופים, לשמירה על חיילינו, לרפואת החולים והפצועים, להצלחת כל עם ישראל, צבא ההגנה לישראל, לכוחות הביטחון ולגאולה שלמה בעזרת השם. אנחנו עם הפיוט ישן אל תרדם של רבי יהודה הלוי. רבי יהודה הלוי שחי בתקופה של 1751-1140 בטולדו בספרד, היה מגדולי המשוררים הפילוסופיים בתור הזהב של יהדות ספרד, גדולי הכותבים, כתב את הכוזרי ועוד הרבה פיוטים מיוחדים. ובפיוט שלנו ישן אל תרדם, מה לך נרדם, יש את הקריאה להתעוררות מהשינה הפיזית של האדם וגם מהשינה הרוחנית. אנחנו בחודש של התעוררות, התעוררות לקראת ראש השנה, הראש של השנה, יום הדין, וגם היום שבו אנחנו גם ממליכים את מלך המלכים, וגם כן היום שבו אנחנו עומדים בו למשפט, ולמעשה קובעים את כל השנה שקדימה, ולכן אדם צריך להתעורר פיזית ורוחנית, שלא להגיע מה שנקרא בשאננות. ובאמת יש פה התעוררות, לא רק בעניין של לשמור את הבוקר, שמתעוררים להגיד את הסליחות, או בכל זמן ביום, כל אחד לפי משהו כן, מתפנה ויכול. המילים, הביטויים והפסוקים של רבי יהודה הלוי, כולם שזורים מתוך התנ"ך, ומה שאני הבאתי, זה מצאתי קצת מקורות של ההקשרים לפסוקים מהתנ"ך, וזה ממש כמו מסע של חידון התנ"ך, ואין ספק שמה שהבאתי זה המעט, ואפשר למצוא עוד הרבה הקשרים, ואין ספק אפשר ללמוד ולהעמיק בפיוט שלו ובכלל בכתבים שלו הרבה יותר. אז אנחנו נטעם קצת, נצא לדרך בעזרת השם. ישן אל תרדם ועזוב התלהליך, הרחק דרכי אדם ושור דרכי גבוהיך, ורוץ לעבוד צור קדם כרוץ כוכבי נגוהיך, מה לך נרדם קום קרא אל אלוהיך. זה הבית הראשון, אז בואו נתכנס קצת לחלק מהמילים והמשפטים פה. התהלהליך, זה מופיע במשלי כמתלהליה היורה זיקים חצי מוות. מה הפירוש? רש"י אומר שזה כמתייגע לראות זיקים, זיקים חיצים. אבן עזרא אומר שזה כמשתתה, מישהו משתתה ויורה חיצים, ושטיינזלץ כותב שזה מישהו משתובב ויורה זיקים. אז מה הוא בא לומר לנו? ישן אל תרדם, תתעורר מהשינה, ועזוב התהלליך, תעזוב את ההשתובבות, את ההשתתות, הרחק דרכי אדם, הרחק מכל הדברים שסובבים אותנו ומושכים אותנו ומבלבלים אותנו, ושור בדרך ישרה דרכי גבוהיך. כי גבהו שמיים בישעיהו, כי גבהו שמיים מארץ, כן, גבהו דרכי מדרכיכם ומחשבותיי ממחשבותיכם. הדרך של הקדוש ברוך הוא היא הדרך הנכונה, ואנחנו בדרכים שלנו מסתובבים וטועים ומתבלבלים. הוא אומר לך, תכוון את הדרך, תיישר אותה אל הדרך הנכונה. ורוץ לעבוד צור קדם, כרוץ כוכבי נגוהיך, כן, לעבוד את השם, כרוץ כמו שהכוכבים בשמיים מגיעים אור ורצים במסלול שלהם. מה לך נרדם קום קרא אל אלוהיך. מוכר לנו, אנחנו מכירים זה מספר יונה. ויקרב אליו רב החובל ויאמר לו, מה לך נרדם קום קרא אל אלוהיך, שהספינה של יונה נמצא בה והוא בורח מהמשימה שלו, מטלטלת ואומרת להישבר, והרב חובל מנער אותו, אומר לו תקרא לאלוקיך, מה אתה נרדם עכשיו?
סיפור יונה כולו למעשה זה קריאה להתעוררות בתשובה, והוא בוחר את זה כמוטיב. זה בעצם הפסוק שחוזר על עצמו בין בית לבית, הקריאה הזאת, לקריאה להתעוררות, לקריאה להתעוררות לתשובה, שכה מאפיינת עכשיו בתקופה הזאת של חודש אלול. הקץ לראות שמיו ואת מעשה אצבעותיו, והבט ההולה מרומיו תלויים בזרועותיו, וכוכבים חותמיו פיתוחי טבעותיו, ופחד מפני אימיו ויחל את ישורותיו, פן זמן יגביהך ורם לבבך בגובך. פשוט אני קורא בהתחלה את זה ברצף כדי להתענג באמת על המילים ועל הפיוט הנפלא. מעשה אצבעותיך אנחנו מכירים בתהילים פרק ח', כי יראה שמך מעשה אצבעותיך, ירח וכוכבים אשר כוננת. ובבוקר שיוצאים החוצה, באשמורת הבוקר רואים את השמיים מעל, והבט העולה מרומך שהשמיים כאוהל מעל. בישעיהו יושב על חוג הארץ ויושביה כחגבים, הנוטט חדוק שמיים, וימתחם כאוהל לשרת. השמיים נמתחים מעל כאוהל, תלויים בזרועותיו. בזאת הברכה משה מברך אותנו, מעונה אלוקי קדם ומתחת זרועות עולם, מחזיק את העולם בזרועותיו. וכוכבים חותמיו, הכוכבים זה החותמת של השם, הפיתוחים של הטבעות שלו, ופחד מפני עיניו, והתעוררות של פחד. יש פה עניין גם של להבין, חלק מהיראה והפחד זה גם להבין מול מי אנחנו עומדים, זה ההתעוררות, באה מהרבה צדדים של כוחות. מה שאנחנו גם מדברים על הפנימיות בחסידות שמדברת, יש את הכוחות של החסד, של הרצון, של גם כן לבקש על הדברים הטובים, אבל יש גם רגע אחד של גם לעשות חשבון נפש, גם על הדברים הלא נכונים, וגם כן לחשוש ולהרגיש את היראה מפני העוון והעונש, או עצם יראת הרוממות, שאיך אנחנו יכולים לעשות דברים כאלה לקראת, כן, ללכת בדרך הלא נכונה. ויחל את ישועותיו, ליחל על הישועות, פן זמן יגביך ורם לבבך בגובך. ויחזקאל, לכן כה אמר אדוני אלוהים, יען אשר גבעת בקומה, וייתן צמרתו אל בן אבותים, ורם לבבו בגבו. מדבר פה יחזקאל על מפלת ממלכת אשור, שהתפרסה וכבר גבהה והתרוממה, וקדוש ברוך הוא מנבא, או שולח לי יחזקאל את הנבואה, שממלכת אשור בדרך ליפול, בעצם שרם לבבה. וצא בחצות הלילות בעקבי אנשי שמות, אשר בלשונם תהילות ואין תוכם תוך מרמות. לילותיהם תפילות ואימותיהם צומות, לאל בליבם מסילות, ולהם בכיסאו מקומות. דרכם סולם לעלות עד אדוני אלוהיך. וצא בחצות הלילות, מי יתעורר באמצע הלילה להלל תהילים, דוד המלך, חצות לילה אקום להודות לך על משפטי צדקך. ותחילת הסליחות זה באמת מחצות הלילה. בעקבי אנשי שמות, כתוב בספר דברי הימים, אנשים גיבורי חיל, אנשי שמות, ראשים לבית אבותם. לילותיהם תפילות, בלילות מלאות תפילות, ובימותיהם צמות. אנשי שם, ממלאים את הלילה בתפילה, ועושים תעניות ביום. לאל בליבה מסילות, מסילה בלב להגיע. לשונן תהילות, ולשוני בתהילים, ולשוני תהגה צדקך, כל היום תהילותיך, תהילה לשוני. ובתהילים גם יש עלה פיהו מלא, ומרמות ותוך תחת לשונו. מרמות ותוך, כן, שקר ומרמה, הוא אומר אין תוכם תוך מרמות, הם נקיים מכל התככים והמרמות. בתהילים יש לנו את אשרי אדם עוז לו בך מסילות בלבבם, המסילות בדרך שהישרה, אמרנו על הדעת את דרך השם, לכוון וליישר את הדרכים. ושבת עד השם אלוקיך ושמעת בקולו, דרכם סולם לעלות בדרך שעולה מעלה, סולם, שלב אחרי שלב, לאיפה אנחנו הולכים? עד השם, לך בדרך ישרה, ושבת עד השם אלוקיך ושמעת בקולו, בספר דברים. דמעות תזיל עיניך ותתחרט על פשעים, והתחנן למול קונך, ואל תתחר במרעים, והשפל מאוד את גאונך, וככה טוב כי נעים, כבד אל מהונך, לעת יעלו מושיעים, ויסעו כל המונך, היכון לקראת אלוהיך. כותב בתהילים לדוד, אל תתחר במרעים, אל תקנא בעושי עוולה. מה הכוונה? רש"י אומר, אל תתחרה, הכוונה, אל תתחרה במרעים, אל תנסה לחקות אותם, לא ללכת בדרך שלהם. אבן עזרא אומר, אל תתגרה במרעים. כן, לדעת למצוא את הדרך הנכונה, איך להתמודד עם הרשע.
שטיינזלץ אומר, אל תנסה להיות כמותם, אל תתחר במרעים, אל תקנא ועושה עוולה, גם שלפעמים זה מאוד מבלבל, וזו ההתערבות שצריך להתעורר מתוך הדברים שמושכים את העיניים, מושכים את הלב, אבל הם לא דרך ישרה. כבד אל מעונך, במשלי, כבד את אדוני מעונך, ומראשית כל תבואתך, וימלאו אסמך שבע, ותירוש יקבך יפרוצו. לכבד את השם מההון, ההון הגשמי וההון הרוחני וההון הכישרוני, אחד המסרים החשובים שאדם צריך לרתום את כל הכוחות שלו אל עבודת השם. הקדוש ברוך הוא רוצה שניתן לו ממה שקיבלנו בכל תחום שהוא. כל אדם יש לו את הייחודיות שלו, וזה מסר גדול וחשוב. גם עכשיו שאנחנו בחודש אלול של התעוררות, יש גם מסר שאנחנו לקראת השנה החדשה, ואנחנו מצפים, לא על מה שאנחנו מבקשים מהקדוש ברוך הוא שייתן לנו, מה אתה נותן לקדוש ברוך הוא, איך אתה רוצה לבנות את השנה שלך, מה החזון שלך, מה השאיפות שלך. ואנחנו צריכים להבין שכל דבר שאנחנו נותנים זה לתת מתוך הכישרון שהוא טבע בתוכנו. אנחנו בעצם מחזירים את מה שהוא השקיע, אנחנו מוציאים את הפוטנציאל אל הכוח, לכבד את השם מההון בכל תחום שהוא. וצריך להבין, בין אם זה בעבודה שאתה עושה, במשלח יד שלך, בין אם זה בזוגיות, במשפחה, בתחום שהוא תחביב שלך, בכל דבר, בקשר עם הקהילה, עם החברים, כל דבר שיש לך דבר בו כישרון ויכולת להשפיע בצורה נכונה, בין אם זה תחום יצירה, כבד את השם מעונך. ואז תראו איך הקדוש ברוך הוא מבטיח לנו כל כך בשפע וברכה, כמידה כנגד מידה. אנחנו ניתן מהטוב שלנו והשם ישפיע עלינו טוב בעזרת השם. ויש לנו ולעת יעלו מושיעים. איפה יש לנו את זה? בעובדיה, ועלו מושיעים בהר ציון, לשפוט את הרסה והייתה לאדוני המלוכה. ויש לנו את יקון לקראת אלוקיך. בעמוס, לכן כה אעשה לך ישראל, עקב כי זאת אעשה לך, יקון לקראת אלוהיך ישראל. כי הנה יוצר הרים ובורא רוח ומגיד לאדם, מה שכור עושה שחר עיפה ודורך על במותי ארץ, אדוני אלוקי צבאות שמו. על מה מדובר פה בעמוס? הוא אומר שלמעשה אחרי שהקדוש ברוך הוא שלח הרבה תזכורות לעם ישראל, והם לא התעוררו, אז הוא אומר, הגיע כבר מה שנקרא הקץ, שכבר הגיע הזמן שהקדוש ברוך הוא יבוא בפני עצמו, והוא לא ישלח את השליחים שלו, שזה המכות והקשיים ומחלות חס ושלום וכל הדברים האחרים שהם שליחים שלו. אז יבוא השם, לא תוכל להמשיך לדבוק, לא תוכלו להמשיך באדישות שלכם, אם לא הבנתם את הרמזים עד לכאן. אז יש גם את הצד של הגבורה והדין חס ושלום, שהקדוש ברוך הוא מגיע. אז הנה מגיע יום הדין, צריך לירא ולפחוד מהצד הזה של להבין את המעמד ואת החשיבות. יקון לקראת אלוקיך. דלים עפר יסודם, החוכמה מאין, ומותר האדם מן הבהמה עין. רק לראות צור כבודם, ראות לב, לא ראות עין. ומוצא מעייני סודם, הטובים מיין, כי כן בשר ודם, תמצא את אלוקיך. דלים עפר יסודם, באיוב, אף שוכני בתי חומר, אשר בעפר יסודם, ידכאום לפני אש. הפסוק, המשפט הזה, הפסוק הזה, שהוא פסוק קשה, לא קל, הוא מדבר על שוכני עפר, אשר בעפר יסודם, שאפילו הגוף שלהם נדכה ובעצם נכנע לפני האש, שזה חס ושלום הרימה של הגוף בסוף הדרך. זאת אומרת, דלים, זה אנשים שהם מרגישים את עצמם, הנפש שלהם ששפלה, עפר יסודם. החוכמה מאין, אומר באיוב, והחוכמה מאין תימצא, ואיזה מקום בינה. אומר רש"י, והחוכמה, חוכמה זה תורה. הוא אומר שטיינזלץ, הוא מציין שכל האוצרות, כל הדברים הנפלאים נמצאים בעבודה וחבויים, אבל גם אותם אפשר לחפש אותם, למצוא אותם. יש תנועות של אדמה, יש רעדות, אפשר. אבל את החוכמה, איפה נמצא את החוכמה? והחוכמה זו התורה, לך בדרך הישרה. ומותר האדם מן הבהמה עין. בקהלת, ומותר האדם מן הבהמה עין, כי הכל הבל. ואת הפסוק הזה, שכל כך הרבה יש בו כמובן עומק ומשמעות, אז יש את הצד אחד החיצוני, מה כבר ההבדל בין האדם לבהמה? אין הבדל. ולכן התפקיד של האדם זה כן, לא להיות כמו בהמה, להוציא לפועל, לממש את צלם האלוקים שבתוכו. ויש דבר נוסף, שפירוש חסידי נפלא, שאומר, ומותר האדם מן הבהמה, עין. עין זה למעשה הנשמה האלוקית, שהיא העין. העין זה הניצוץ האלוקי, שהקדוש ברוך הוא נחשב לעין, כי יש את כל הגשמיות והחומריות והאישות, הרגשת העצמך, וכל העניין שהאדם נדבק בביטול אל הקדוש ברוך הוא, אז דווקא התבטלות אל הקדוש ברוך הוא, זה העין,
זה המותר של האדם, שיכול לבטל את הצרכים, להתגבר על התאוות הפנימיות והצרכים הטבעיים שלו, ואז אתה יכול להתחבר אל האינסוף, להתחבר אל העין. רק לראות צור כבודם, באים לראות את הקדוש ברוך הוא, ראות לב, לא ראות עין. אל תלך אחרי העין שהיא מתעתעת, לא תטור אחרי עיניכם, כן, לראות את הלב, ללכת אחרי הלב המשתוקק, לחזור בתשובה. ומוצא מעייני סודם, המעיינות של התורה, בסוד שלהם, שטובים מיין. כי כן בשר ודם תמצא את אלוקיך. אהיה אשר אהיה, אשר כל חפצו פעל, הממית ומחיה, מוריד שאול ויעל. עמוד למשפטו וחיה, ועזוב מרד ומעל. לאמור מתי ואהיה, ומה למטה ומה למעל. ואולם תמים תהיה עם השם אלוקיך. אהיה אשר אהיה, במעמד שבו משה עומד מול הסנה, ויאמר אלוקים אל משה, אהיה אשר אהיה, ויאמר כה תאמר לבני ישראל, אהיה שלחני אליכם. כמה שהמעמד הזה כל כך מתחבר למה שאנחנו עכשיו בחודש אלול. משה עומד מול הסנה, מול ההתגלות האלוקית, מול הרגע של השליחות. הוא גם מתעורר מתוך חיים שלמים של חלום או של תקופה אל תקופה חדשה, לתוך משימה, לתוך התרוממות של תביעה. וככה אנחנו אומר, יהיה אשר יהיה. אותו הקדוש ברוך הוא קורא לנו. אנחנו צריכים לראות את עצמנו, להבדיל אל אלפי הבדלות, אבל כן, כל אחד עומד מול הסנה, מול הקדוש ברוך הוא שתובע מאיתנו את השליחות שלנו בעולם. לכל אדם את השליחות שלו, כמו שמשה נשלח לשליחות שלו. לא פוחת את שליחותו של כל אדם בנקודה שלו, כדי לעשות את הדבר שלנו. ולכן הקדוש ברוך הוא, אנחנו עומדים מולו ומקבלים את השליחות הזאת. אשר כל חפצו פעל, הממית ומחיה, מוריד שאול ויעל, עמוד למשפטות, עמוד לפני הקדוש ברוך הוא במשפט וחיה. אנחנו מאמינים שהוא ידון אותנו לחיים, כדי לתת לנו לעשות את השליחות. ועזוב מרד ומעל. ביהושע כתוב, אם במרד ואם במעל בא השם על תושיענו היום הזה. מדובר על בני ראובן, בני גד וחצי שבט המנשה, שאחרי שהם נלחמו את המלחמות בישראל, משחרר אותם יהושע לחזור לביתם מעבר לירדן, ואז הם בונים שם מזבח, ואז עם ישראל לא מבין מה הם, כבר עובדים עבודה זרה ובונים מזבח ובאים להילחם בהם. ואז הם אומרים להם, לא, אתם לא מבינים, אם באנו למרוד ואם למעול בהשם חס ושלום, אז אל תושיענו, כלומר, אל תוותרו לנו, אל תעזבו אותנו בשלום. ואז הם מסבירים להם שכל המזבח הזה הוא להפך, כדי לעשות סימן ולחוקק היכר עם זה שאנחנו חלק מעם ישראל, שהבנים שלכם מהעבר השני, כלומר בארץ ישראל, לא יגידו, אתם לא חלק מאיתנו, אתם לא שייכים, ואז תמיד זה יהיה עדות, הנה אנחנו עשינו מזבח כמו שלכם, אנחנו מחוברים אליכם באותו קשר לקדוש ברוך הוא, לא בשביל להכיר קורבנות, אלא כאיזשהו סמל גדול של הקשר בינם לבין עם ישראל. לאמור מתי ואהיה, מה למטה ומה למעל. מה אתה מחפש? המרד והמעל זה לשאול את השאלות, זה לחקור אחרי התהיות, אבל אמרנו שלא מחשבותיי מחשבותיכם, וגבו דרכיי מדרככם. לאמור מתי ואהיה, מתי זה יהיה, איך זה יהיה, ומה למטה, מה למעל, כל השאלות והתהיות, הנפש שואלת, רוצה תשובות. ואז הוא אומר לנו, תמים תהיה עם השם אלוקיך, בספר דברים. וזה המסר, אנחנו בתמימות הזאת צריכים לעמוד מול השם, בביטחון, באמונה, שהוא יושיע אותנו, והוא רואה אותנו, והוא רוצה בטובתנו. וההתעוררות הזאת מול כל התובנות הנפלאות האלה, בעזרת השם שהיא תחזק אותנו, גם בתקופה הזאת שאנחנו כל כך הרבה רוצים לבקש ולהתפלל לקדוש ברוך הוא שהוא יגזור עלינו שנה טובה, עם הרבה ישועות, שהחטופים יחזרו הביתה, שעם ישראל ינחל ניצחון על אויביו, ויהיה לנו שלום ושקט בארץ ישראל. ותורת השם ואורה תעלה מעלה ומעלה, ועם ישראל בעזרת השם ישוב בתשובה, ואור השם יתגלה לכל העולם כולו בעזרת השם. אז אנחנו ניכנס לפרשת השבוע עם דברים נפלאים בפרשת כי תצא. אני רק רוצה לציין שאני אצרף בקבוצה בעזרת השם קישור, שאבא שלי היקר יש לו פיוט, הקלטה שהוא שר את הפיוט, פיוט של ישן על תרדם בנוסח תימן. אז אתם מוזמנים אחרי זה להקשיב באמת לפיוט הנפלא הזה על ידי אבא שלי, אבנר צדוק, ברוך השם. פרשת כי תצא. כי תצא למלחמה על אויביך ונתנו השם אלוקיך בידיך ושבית שביו. דבר ראשון נפלא,
שאומרים על אויביך. אם אתה יוצא על אויביך, כלומר אתה יוצא בביטחון שאתה תהיה מעליו, תצא בלי חששות, הקדוש ברוך הוא איתך. כמו שאמר לנו הקדוש ברוך הוא להיכנס לארץ ישראל, אל תרגישו כמו חגבים, אל תפחדו מול כל הענקים והגדולים שהיו אז. אז כמו אז, גם היום, אנחנו צריכים לכל אתגר, אויביך, זה האויבים הפיזיים של העמים, וזה גם כל צרה ואויב חיצונית, וגם פנימית בנפש. אנחנו צריכים לדעת שאנחנו יכולים. אחד המסרים הגדולים זה, שאין הקדוש ברוך הוא שם לאדם ניסיון, שהוא לא יכול לעמוד בו. ואם אתה יכול לעמוד בו, זה למעשה רק חומה, שהיא מדומה, היא נועדה כדי להרים אותנו, להרים אותנו כמו על נס, כדי שאנחנו נוכל להתחזק ולהתגבר ולבחור נכון, ולא לבלבל את עצמנו, לדעת שהקדוש ברוך הוא כן משגיח, כי תצא למלחמה על אויביך. וזו נקודה ראשונה נפלאה, ואני רוצה לגעת בעוד דבר נפלא, שמספר הרב אשכנזי בשיעור שלו, שמביא האדמו"ר מקוצק, חידוש מופלא וכל כך רלוונטי לימינו ולזמננו, שרק נשכיל ושהמנהיגים וכולנו נשכיל ללמוד את המסר הזה שיוצא מהדבר תורה הזה. כי תצא אל מול כי תבוא. אם נשים לב, פה יש לנו כי תצא למלחמה על אויביך, ובמדבר בפרשת בעלותך אנחנו גם פוגשים דבר מאוד מאוד דומה. וכי תבואו מלחמה בארצכם, על הצער הצורר אתכם, והרעותם בחצוצרות, ונזכרתם לפני השם אלוקיכם, ונושעתם מאויביכם. אומרת, נשים לב, גם פה מסופר על מלחמה שבאה עלינו, ואז מה אומר לנו הכתוב? אז תריע בחצוצרות, ותזכרו לפני השם, ותתפללו, ותעשו אולי צומות גם, ונושעתם מאויביכם. כלומר, יש פה עניין של עשייה מסוימת, שאנחנו מתפללים ומראים לפני הקדוש ברוך הוא שיציל אותנו. ופה נשים לב בפרשת כי תצא למלחמה על אויביך, ונתנו השם אלוקיך בידיך. בלי חצוצרות, בלי שופרות, בלי תפילות. זהו, גמרנו את הסיפור. איך זה יכול להיות? איך כאן זה ניצחון מוחלט מיד, ופה יש פה איזה תהליך של תפילה. אז נשים לב לדקות הנפלאה של המסר. אומר את הדבר הזה. בכי תצא, זה כשאתה מזהה שיש לך אויב, אתה לא מחכה. אתה יוצא למלחמה. כמו שראינו בששת הימים. ראינו שהאויב הגיע, יצאנו למלחמה, וקיבלנו את אחד מהניסים, שזה בגדר, אפשר, אני לא יודע, אני קטונתי להגיד, אבל זה נשמע כמו נס שאפשר לכתוב אותו בתנ"ך, זה משהו שלא יאומן, מה שהיה שם. ברגע שאתה יוצא על האויב, אתה לא מחכה שהוא יתקיף אותך, אז נתנה השם בידיך. נתנה השם בידיך, השם איתך, אל תחכה. ואותו דבר באויב חיצוני, גם באויב פנימי. אבל בוודאי כמה שזה כואב לנו עכשיו, כי מה עכשיו קרה? אנחנו במשך 20 שנה או כמה זמן שזה כבר מתרחש, רואים איך האויבים מתחמשים ומתחזקים. בעזה, בצפון, בחיזבאללה, ובכל מקום שהאויבים והטרוריסטים מתחזקים. ועכשיו לא מדבר עכשיו על האשמות פוליטיות, אבל כפשוטם של עניין, בוא נסתכל על מה שקרה בפועל. ושותקים ושותקים, מבליגים, ממשיכים, עד שזה מתפוצץ. כי מה שקורה אז, באה המלחמה בארצכם. כי תבוא המלחמה בארצכם. אם זה כבר בא אליך, כי אתה כבר חיכית וחיכית, אז באמת, אתה כבר צריך להריע ולהתפלל ולהתחנן ולעשות תשובה, ובאמת לבקש מהקדוש שיושיע אותך מהצרה הגדולה הזאת. וזה בדיוק מה שאנחנו עכשיו בתקופה שלנו. צריכים ללמוד ולהבין שעל אויב שנמצא לידינו לא מחכים ולא שוקטים ולא מרחמים. אנחנו צריכים להכות אותו ולהרחיק אותו. ומה שמדהים שהגישה הזאת, שאנחנו לומדים אותה פה בפסוקים, הוא מביא את הדבר שגם כן בתורת המלחמה, וגם כן כתב אותו גנרל קל קלאוזביץ' הפרוסי, מ-1800, שהוא הוציא גם ספר על תורת המלחמה, אחד מההוגים הגדולים בתורת המלחמה, והוא אומר דבר חד וחלק פשוט, הוא אומר, תדעו לכם, קו הגנה שהאויב עומד עליו, תמיד ייפרץ. הוא ימצא את ההזדמנות, ואתם תשנו, אתם תהיו בשמחת תורה, אתם תהיו במסיבה, אתם תהיו שם, והוא יפרוץ את הגדר.
צריך להרחיק את האויב כל הזמן. ועכשיו אנחנו מאוד מאוד טעונים ברמה הלאומית עם המסר הזה, וכמה שהדבר הזה נכון, שאנחנו צריכים לא לחכות. אין מציאות כזו של להסתדר. אם הוא בא להורגך, השכם להורגו. ואם אתה באמת מגיע לכמו מצב, אנחנו באמת צריכים עכשיו הרבה תפילות, כדי מה שנקרא להחזיר את הגלגל אחורה, ולהשיג את העליונות ולהרחיק, וגם לזכות להרבה ישועות כמובן. אבל אותו דבר גם כן במלחמה הפנימית שלנו. במלחמה שלנו עם כל הדברים שמבלבלים אותנו באתגרים שלנו, בין אם זה מלחמת היצר, כל הדברים שמסיחים אותנו, תדע לך, החוכמה זה לצאת ראשון. אל תחכה שהדברים, מה שנקרא, יבואו, ואז אתה תחפש לפתור את הבעיות. תזהה את הבעיה מראש וכבר תתקוף אותה. במה שנקרא בהתלהבות ובתנופה. בעזרת השם שנשכיל לעשות את זה. נקודות נוספות בפרשה נפלאות. מוצא שפתיך כי תשמור, ועשית כאשר נדרת להשם אלוקיך, נדבה אשר דיברת בפיך. הנושא הזה של שמירת הלשון והחשיבות של כל מילה. כמה כל דבר ודבר שאנחנו אומרים, כמה הוא חשוב. ובעניין של לנדור נדרים, החכמים אמרו שכמה צריך להיזהר מלנדור נדר, שאפילו עכשיו בהלכה אסור אדם שלא אומרים שלא ינדור נדר. למה? כי יודעים שהדברים לא צפויים. אדם יכול לשנות את דעתו, יכול להתקל במצבים שהם יהיו קשים לו, והוא יוצא לשנות את דעתו. אל תתעסק עם זה, כי נדירת נדר, גם אם אתם משתנו, אתה צריך לעשות הכל כדי לקיים אותו. ודבר מעניין, ושוב, דבר ההלכה אני אומר משהו כללי, כמובן אם במקרים פרטיים צריך להתייעץ, אני לא רב, אז כמובן צריך, אבל אני אומר, זה דבר חשוב שכולנו פוגשים אותו בחיים שלנו, אז כן צריך לשים את הדעת על זה. כשאנחנו מבטיחים דברים לעתיד, אני אבוא מחר, אני אעשה ככה, אני מבטיח לך, האם הדברים האלה אנחנו צריכים להגיד בלי נדר או בעזרת השם? אז אני אומר בכותרות ובאמת כל דבר לגופו, כי אני לא עושה עכשיו שיעור הלכה, אבל כולם פוגשים את זה כעיקרון, דבר מעניין, שכשאנחנו מבטיחים דבר, יש הבחנה בין דבר שהוא דבר מצווה, לדוגמה אני אומר, אני הולך מחר לבקר את ההורים, שזה מצווה כיבוד הורים, או שאני הולך לעשר איזה משהו, תרומות ומעשרות, זה פעולה של מצווה, אז הדבר הזה ברגע שאתה אומר אותו, ככה כמו שכן קראתי בהלכה, אז זה נחשב לנדר ואתה חייב לעשות אותו. והמשמעות של נדר זה שאם אתה לא יכול לעשות אותו, אתה אמור להתיר אותו. שלושה אנשים בסדר שבו צריך להתיר נדרים. ולכן חשוב להגיד בלי נדר במצבים כאלה. כדי לא, שאם באמת לא תוכל לעשות את זה, אז לא תצטרך להתיר את הנדר מול שלושה אנשים. כמובן שעדיין אדם מחויב, גם שאומרים בלי נדר, לא לחשוב, לא הכוונה שאני לא אחראי ואני לא מתחייב. יש התחייבות, אבל זה פשוט עניין הלכתי, שאתה לא תצטרך לעשות התרת נדרים. ועוד עניין, שאם הדבר הזה הוא לא עניין של מצווה, אז כן, אני אפגש עם החבר מחר, לא עניין של מצווה מסוימת, או אני אביא לך את החבילה מחר. אז כעיקרון אין צורך להגיד בלי נדר, כי הדבר הזה הוא לא מצווה. ושוב אני אומר, אלה דברים שאני קראתי בהלכה, ואם יש שאלות ספציפיות כמובן להתייעץ עם רב, אבל עדיין מתוך ההתרגלות מומלץ להוסיף בלי נדר, ואומרים שלהגיד בעזרת השם זה לא מועיל לעניין הזה של הנדרים. אז הנדרים כמובן זה נושא מורכב, כי בהלכה יש הרבה דברים מורכבים שצריך ללמוד אותם, אבל זה בקווים כלליים, לדעת שנשמור את ההבטחות שלנו, ואם אנחנו אומרים דבר שאנחנו יודעים שהדברים הכי לא צפויים, אז מומלץ כמובן להגיד בלי נדר, אבל כמובן שהכוונה היא שאני כן מתכוון לעשות הכל כדי לעשות את זה, רק לא להסתבך עם עניין של התרת נדרים ודברים כאלה. ועוד עניין חשוב, העניין של השבת האבדה. לא תראה את שור אחיך ותשיאו נידחים וטענת מהם, השב תשיבם לאחיך. העניין זה שכל אחד החפץ שלו יש לנו את העניין של הערבות ההדדית להחזיר את האבדה. אני רוצה להתייחס לדבר נפלא שאמר גיסי יקר הרב אליהו חקק, אומר דבר נפלא. העניין הזה של השבת האבדה, אומר שיש נקודה שאם בן אדם הייתה לו אבדה והוא התייאש ממנה, אז כעיקרון זה סוג של הפקר, מה שנקרא, אתה התייאשת, אז האדם, אם ידוע נגיד שזה אבדה, וידוע שהבעלים כבר התייאש ממנה, הוא לא מחפש אותו יותר, כעיקרון לא צריך להשיב את העבודה. אז הוא לוקח מפה לימוד נפלא. הוא אומר, לכולנו יש חלומות ורעיונות ואיזה שאיפות ודברים שאנחנו רוצים לעשות אותם. ואנחנו עם השנים לפעמים מוותרים או משנים את התוכניות או לא מצליחים להספיק לעשות. הוא אומר, זה כמו אבדה שאיבדנו. והשאלה אם אתה מתייאש או לא. הוא אומר, אנחנו בחודש אלול צריכים להתעורר ולא להתייאש. לא להתייאש מכל העבודות הקטנות האלה. כי כמו שאמרנו, תן להשם מעונך. כל דבר טוב שהוא מלהיב אותך, שהוא משמח אותך, שחשבת לעשות אותו, ויש לו משמעות, יש לו ערך.
בין אם זה שאתה רואה שערך לאנשים אחרים, בין אם אתה יודע שאתה מרגיש שזה משמח אותך וזה דבר נכון וישר. לא לוותר על הדברים האלה, לחפש, למצוא את הזמן ואת המקום, וגם אם לא עכשיו אתה עסוק, לא להתייאש. לעולם אין ייאוש לעולם. כל דבר טוב, אנחנו בפתיחת השנה הזאת, בחודש אלול, אנחנו רוצים לאחל לעצמנו שאנחנו כל דבר שהוא יכול להוסיף חיות, להוסיף שמחה בחיים שלנו, לקדם אותנו, וכמובן גם למשוך אחרינו. וצריך לדעת שיש מסר חשוב. כשאנחנו מגשימים את עצמנו, זה דוגמה ומופת לאנשים שמסביבנו להגשים את עצמם. תמיד אף פעם לא לחשוב שההגשמה העצמית שלנו באה על חשבון של מישהו אחר. אנחנו צריכים לעשות את זה בצורה מאוזנת, אבל להבין שאין מה להתבייש. כל אדם יש לו את המתנה שלו, לא עושה את זה בגאוותנות ולא ברהבתנות ולא על חשבון אף אחד. כל אחד אמור להוציא את המיטב שלו, וזה דווקא אמור למשוך את האנשים שכל אחד, ואם כל אחד יוציא את המיטב שלו, איזה עולם יהיה לנו, שכולם יהיו הכי טוב שהם יכולים להיות, בשמחה ובמעשים, בעזרת השם. אז שנזכה לבשורות טובות, לחודש אלול מעורר, ונתעורר אל התפילות ואל התשובה, ובעזרת השם אל שנה מוצלחת ונפלאה. תפילה לחיילינו היקרים. מי שברך אבותינו אברהם, יצחק ויעקב, הוא יברך את חיילי צבא ההגנה לישראל וכוחות הביטחון העומדים על משמר ארצנו וערי אלוהינו, מגבול הלבנון ועד מדבר מצרים ומן הים הגדול עד לבוא הערבה, ביבשה, באוויר ובים. ייתן אדוני את אויבינו הקמים עלינו ניגפים לפניהם. הקדוש ברוך הוא ישמרם ויצילם מכל צרה וצוקה ומכל נגע ומחלה, וישלח ברכה והצלחה בכל מעשה ידיהם. ידבר שונאינו תחתיהם, ויעטרם בכתר ישועה ועטרת ניצחון, ויקוים בהם הכתוב, כי השם אלוקיכם ההולך עמכם, להילחם לכם עם אויביכם, להושיע אתכם, ונאמר אמן. תפילה להחלמת הפצועים, הגיבורים שלנו. יהי רצון לפניך אדוני אלוהינו ולאבותינו, שתשלח מהרה רפואה שלמה מן השמיים, רפואת הנפש ורפואת הגוף לכל הפצועים במערכה. הקדוש ברוך הוא ימלא רחמים עליהם ולהחלימם ולרפאותם ולחזיקם ולחיותם, וישלח להם מהרה רפואה שלמה מן השמיים לכל עבריהם ולכל גידיהם בתוך שאר חולי ישראל, רפואת הנפש ורפואת הגוף, השתה בעגלה ובזמן קריב, ונאמר אמן. שנזכה לראות בשבוענו, חוזרים הביתה. יהי רצון לפניך אדוני אלוהינו ולאבותינו, שתחזק ותשמור ותנצור את אחינו בית ישראל השבויים והשבויות, בעבור שאנו מתפללים בעבורם. הקדוש ברוך הוא ימלא רחמים עליהם, ישמרם מכל צרה וצוקה ומכל נגע ומחלה, וישלח ברכה והצלחה בכל מעשה ידיהם, יוציאם מחושך וצל מוות, ויושיבם מהרה לחיק משפחותיהם, ונאמר אמן. אחינו כל בית ישראל הנתונים בצרה ובשביה, העומדים בין בים ובין ביבשה, המקום ירחם עליהם, ויוציאם מצרה לרווחה ומאפלה לאורה, משעבוד לגאולה, השתה בעגלה ובזמן קריב, ועמו אמן. תודה רבה, שיש שבת שלום, חודש טוב ומבורך, בעזרת השם.